מסתובב המון המון בעיר, ותופעת המבנים הנטושים, קזינו, מרכזית, דיברת על ניצבה. קזינו הולך להיות מלון. מתי? עכשיו. מתי עונה? עכשיו, עכשיו. אנחנו כבר שבים איתם. קזינו הולך מלון. לא, הייתי לו חמש שנים. הירוקים לא התנדבו עכשיו? לא, לא, לא. חמש שנים, כולם איתי. כן? הירוקים נתנו אפילו אישור לעלות שתי קומות. אנחנו נעלה. מה שלא הצלחתי בנושא של הקזינו, זה להחזיר את הבריכה.